אבל מצד הרבנות, כי הרבנות בעיניי היא הסמכות, הוא לא הוריד את המחיר, להפך במקומות מסוימים המחיר עלה. אז מה הועילו חכמים בתקנתם? אנחנו הערנו את זה כל הזמן, אמרנו את זה מראש, המחיר ודאי שלא ירד על המחיר, כשהרפורמה תגיע לשלב ב' שלה בינואר הבא, אנחנו צפויים לעליית מחירים דרסטית, שאנחנו עוד נתגעגע לרבנות שכולם זכרו אותה, היום רבנות משלו גובה אגרה של 1,400 שקל למסעדה, שזה בדיחה, לעומת כל גוף קשות אחר שגובה הרבה יותר כסף. ברצינות? ברצינות, גם סוהר גובה יותר, גם בדצים גובים יותר, המחירים הם, אין פשוט מה להשוות בכלל ביניהם, ולכן גם הסיכוי שזה יצאת לפועל הוא מאוד נמוך, כי בעצם אין שום אינטרס לבעל מסעדה ללכת לחרות למקום הרבה יותר, הרבה יותר יקר. מה אתה אומר לי בעצם? שעשו את זה כדי לפגוע ברבנות? אני אומר... באמת, מה הפשט? תראה, קודם כל, היו פה בעצם נושאים מקצועיים על הפרק. כל גורמי המקצוע, ממבקר המדינה ועד ועדות שהקימו בגלל ברבנות, גם במשרד המשפטים, כולם אמרו דבר מאוד ברור, מה צריך לתקן. התעלמו מכל גורמי המקצוע, פשוט אמרו להם סליחה, אנחנו מאמינים בתחרות, הדבר שאנחנו יכול לפתור את כל הבעיות בעולם, כי אם יהיה תחרות, הכל ייפטר. אנחנו בכושרות מאמינים שצריך להפשיל שרבולים ולתקן דברים. יש רבנויות טובות וטובות מאוד. דת זה לא תחרות, צריך להבין. דת זה דת. נכון. אי אפשר לעשות תחרות. נכון. בדת, זה כאילו... חלק מהמקומות שמצאנו באמת, שרב מקומי בא ועיר הערות לאותו מלון לדוגמה במרכז הארץ, אמרנו, אוקיי, אני לא צריך לתקן את הליקויים, במקום זה אני עובר לרבנות אחרת, הרבנות השנייה בכלל לא מכירה את הליקויים עוד, עד שהיא תיכנס ועד שהיא תכיר את הליקויים. תשמע, אנחנו הולכים לבחירות, בהנחה שהימין ינצח בבחירות, ומפלגות דתיות, גם חרדיות, גם דתיות, ישבו בקואליציה. אתם מדברים עם חברי כנסת כדי לנסות לעשות שינוי בחזרה? אז לא רק שאנחנו מדברים, אלא אנחנו רוצים לא רק לחזור אחורה, אלא ללכת קדימה. זה הרעיון שלנו. מה זה אומר? זה הצעת חוק של חבר הכנסת אופיר סופר, שמדברת על שני דברים מרכזיים שבעצם היו חסרים, ואם היו מסדרים אותם, הבעיות היו נפתרות. הדבר הראשון זה ועדת תקן רבנים, שבעצם רבני עיר, רבני יישובים, יישבו ביחד ויחליטו על תקן כשרות, מהדרין, רגיל, בכל הארץ. אם אני נמצא במודיעין, אני נמצא בקריית שמונה, זה יהיה אותו דבר. הדבר השני הוא חברה ממשלתית לכשרות, שתעסיק את המשגיחי כשרות. לא יכול להיות שמשגיח כשרות צריך לקבל צנדבות, שצריך לקבל שכר מינימום, לפעמים גם את זה לא לקבל כי לא בדיוק מתחשק לשלם לו. משגיח צריך להיות תפקיד בעל כבוד ומעמד, וגם עוגן תעסוקתי, שהוא לא צריך לחשוש כל יום שקולות למשכורת.